המלחמה באירופה יצאה מגבולות אוקראינה. רפובליקת מולדובה מצטרפת למעגל הקרבות. בימים האחרונים נשמעו הדי פיצוצים במחוז הבדלני טרנסניסטריה הנמצא במזרח המדינה וגובל באוקראינה. מפקדים בצבא רוסיה טענו כי פוטין מעוניין בגישה לחבל הארץ הזה באוכלוסייה פרו-רוסית גדולה. מולדובה חוששת. Ceea ce se întâmplă în ultimele 24 de ore în regiunea transnistreană este o escaladare a tensiunilor. Vă amintesc că pe durata a mai multor săptămâni în regiune au fost mai multe alerte cu bombe în școli și instituții medicale. Au urmat exploziile de ieri de la sediul așa numitului MGB transnistrean. Lor rahoc mișam, milhama be Ucraina atsma mamshiha. Ворог нарощує темпи проведення наступальної операції. Практично на усіх напрямках російські окупанти здійснюють інтенсивний вогневий вплив. Найбільша активність спостерігається на Слобожанському та Донецькому напрямках. השלב השני של הפלישה הרוסית מסתמן כמוצלח יותר מקודמו. עשרות כפרים, עיירות וערים נכבשו במחוז דונבאס שבמזרח אוקראינה. בשאר המדינה, במקביל לרעמי הפגזים שנשמעים באופן תדיר, יש הרס רב, חורבן, משבר הומניטרי חריף. Все потеряли. Шона же та была за всю жизнь, все потеряли. Так вот. Теперь мы не знаем, что делать и как, с чего начинать. ככל שהמלחמה מתקדמת ומתבהרים מעשי הרוסים בעיירות כמו בוצ'ה ואירפין, מדינות נוספות מרחבי העולם מקבלות החלטה רשמית לפי הפעולותיהם של הרוסים בשטחים שנכבשו, הם פשעי מלחמה, מהווים ניסיון לרצח עם, ג'נוסייד. Наша банковская система, национальная валюта, транспорт, торговля, экономика в целом устояли и не посыпались. Нет. האיומים של רוסיה נגד המערב מקבלים משנה תוקף. לאחר הסנקציות הכלכליות שהוטלו על משטר פוטין, אספקת הגז הרוסי לפולין ולבולגריה נעצרה. Хотел бы również выразить польскую полную поддержку в проблематике доставок русского плина до Польши. ב-9 במאי יציינו ברוסיה ובמזרח אירופה את יום הניצחון על הכוחות הנאצים. לפי דיווחים, זה התאריך בו מעוניין פוטין להכריז על השלמת צעד נוסף בדרך להגשמת חזון רוסיה הגדולה. אלא שבניגוד לאז, במידה ויצליח, זה לא יהיה הניצחון של האור על החושך.